אז ככה, השאלה הראשונה היא השאלה שחוזרת, איך אנשים אחרים משייכים או מזהים אותי גם מחוץ למגזר שלי וגם בתוך המגזר שלי, ואיך אני מרגיש עם זה? אני אתחיל. בסדר גמור. טוב, שלום לכולם. האמת היא שהשאלה הראשונה שאמורה הייתה להיות, אם אני זוכר נכון את הסקריפט, זה היה להציג את עצמך. וכשחשבתי על ה... לא, אני לא אענה לשאלה, אני אענה לשאלה שלך. אבל כשחשבתי בדרך לפה על איך להציג את עצמי, אז החלטתי להציג את עצמי כממתת וסמקש בגדוד 439 של חיל התותחנים וגדוד 670 של חיל התותחנים, כי זה מה שאני עושה השנה. אבל לא רק כי זה מה שעשיתי בפועל השנה. אבל לא רק כי זה מה שעשיתי בפועל השנה, אלא כי באמת אני מרגיש שזו הזהות שהכי הכי נוח לי להיות בתוכה. ושכל שאר הזהויות הן מאוד מאוד מאתגרות. כלומר, אם השאלה היא איפה משייכים אותי, אז כשאני כותב בטוויטר ופוגש אותי מישהו שאני לא מכיר, וזה קורה המון בטוויטר יותר מאשר בפייסבוק, אז הזיהוי שלי הוא כציוני דתי, ומאשימים אותי, אתם בחרתם את הממשלה הזאת, והסמוטריץ' שלך הוא זה שהשם בהכל, וכן הלאה, והזיהוי מאוד מאוד ברור ומיידי, אני ציונות דתית. בתוך המגזר, או נאמר, בפייסבוק, ששם מכירים אותי, התגובה היא, או השיוך שלי זה, אתה הליברלי, יש שהשתמשו גם במילים יותר חריפות, אבל נסתפק בזה, אתה הליברל. ואני מוצא את עצמי שעם השיוך הראשון, כשאומרים לי, אתה ציוני דתי, אתה ציונות דתית, אתה סמוטריץ', אני מרגיש שהוא משעשע אותי, אני מרגיש כאילו מישהו פה הוא לא מכיר, מישהו פה החמיץ את הנקודה, ועוד כמה דקות יעלה איזה מישהו אחר ויגיד לו, חמור, תסתכל ב... מה שהוא כותב, מה שהוא זה, תסתכל ותפתח את הערך ויקיפדיה שלו ותבין שאתה לא בכיוון. ולעומת זאת, כשבתוך המגזר שלי מסמנים אותי, טוב, אתה ליברלי, פה אני מרגיש שזה סימון שקשה לי איתו, שהוא מאיים עליי, שאני מרגיש שהוא יש בו משהו שאני צריך כל הזמן להיאבק בו, להצדיק את זה שנכון, אני גם ליברלי, אבל אני גם חלק מהתורה והציונות הדתית וכן הלאה. זהו, זה אני. מעניין. אני אברהם, נעים מאוד. זה הרב נועם. נועם ולדמן. טוב, אז אני אתחיל בלהציג באמת. טוב, אז אני נועם ולדמן, גר היום בקריית ארבע, חברון, ראש ישיבת הסדר בקריית ארבע. אני קודם כל מתנחל מלידה, ההורים שלי היו מהמתנחלים הראשונים שעלו מיד אחרי מלחמת ששת הימים לחברון, ולאורך כל שנותיי גדלתי על ברכי הרעיון הציוני התנחלותי, ציוני דתי, זה מה שספגתי אל קרבי, הייתי גם בהקשר לזה אחר כך, לאחר שהתחתנתי ב-2003, גרנו בצפון השומרון, בסנור, יישוב שפונה בתוכנית ההתנתקות, תופסים אותה, אני חושב שתופסים אותי גם בפנים וגם בחוץ, כקיצון שבקיצון, זה שמגבה תג מחיר, ושמחפש כל הזמן רק איך אפשר להרוג ערבים, ואחד שאי אפשר לדבר איתו, בפנים, בתוך, יותר בתוך הציונות הדתית, כשמרן מאוד, לא מוכן להתפשר על שום דבר, לא בארץ ישראל, בנושאים הלכתיים, אפילו מנותק קצת מההוויה הישראלית הכללית, אחד שלא מעניין אותו מה קורה בחוץ, לא יודע, לא מבין את החברה הכללית, ומה שעובר עליה, אני חושב שכך תופסים אותי, איך לי עם זה? לא קשה לי עם זה, חבל שזה כך, אנשים הרבה יותר מורכבים, אני מאמין העמוק שלי הוא שהעולם הוא טוב,
וכל האנשים שנמצאים בעולם הם טובים, וכל אדם יש לו גם צדדים שליליים, וצריך להתמודד איתם, וצורך העניין, אבא שלי היה חבר כנסת בתנועת התחייה, אני רואה שיש פה אנשים מבוגרים, אז הם יודעים מה זה, תנועת התחייה עם יובל נאמן וגאולה כהן, שהוא הלך להקים את התנועה הזאת, שהייתה תנועת ימין וארץ ישראל, אבל הדגל שלה היה של חילונים ודתיים, ובכנסת הוא הקים תנועת קשב, שקידמה שיח בין דתיים לחילונים, והבר פלוגתא שלו שישב לידו זה היה יוסי שריד, ושאפילו כתב על זה מאמר בארץ באותם שנים, על המפגש שלו עם אבא שלי, ככה שהתפיסה הזאת היא מאוד מאוד רחוקה מהמציאות. יש לנו באמת, יש לי עמדות מאוד מאוד אולי אקטיביסטיות, אבל נכון, אני אדם מאוד מורכב, עם יכולת הכלה וליברליות מאוד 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 גדולה, עם עמדות גם מאוד ברורות. תודה רבה. השאלה השנייה, אנחנו ככה בשיחת הכנה עברנו בין כל מיני שאלות, ואנחנו, תגידו אם זה בסדר, אבל אני רוצה להתרכז ככה לשאלה קצת יותר מקורית שדיברנו, של האם הציונות הדתית והזרם שלי בתוכה, הם גורם מפלג או מאחד בחברה הישראלית בעת הזו? וגם פה אני, אין בקשה מכם לתת איזושהי משנה סדורה וכוללת, אלא יותר גם בתחושה, בחוויה שלכם, איזו שאלה מורכבת, זה יכול להיות גם תשובה חלקית. שאלה באמת מורכבת, במיוחד שהיא מפתיעה. אני אתחיל, אתה יודע מה, אני אתחיל ממשהו עתיק יותר. היה לנו גם, נראה לי גם הרב סתיו הייתי במפגש בבית הנשיא, בניסיונות של בית הנשיא להוביל לשיח סביב הרפורמה, ובכל השיח של מלחמת אחים. אז שם אני הבאתי עמדה מאוד ברורה ש... אני חושב, מצד שלנו, מלחמת אחים לא תהיה, חד וחלק. ואמרתי, אני לא אומר את זה באוויר. אני מרגיש שאנחנו עמדנו במבחן, בהתנתקות שאצלנו קוראים לה גירוש מגוש כתיף, ואני חוויתי את זה בצורה אישית, כמו שסיפרתי. רצו לבוא אלינו הביתה, בלילה התוכנית בסנור, זה היה ההארדקורד של הקיצונים, אלה שהולכים להרוג חיילים. ובהתאם לכך הטול שבנו, שלכל בית פורץ כוח יסם עם ליווי של ימם. למה? כי בכל בית תהיה דקירה. והיה צורך מישהו חכם לשבת לעמוק, לשכנע אותם, זה לא המצב. שזה לא המצב. וגרשו אותנו, ולאחר מכן הקצין שפיקד על הבית שלנו, היה אז באותו זמן קצין חינוך בפיקוד צפון, וביקש ממנו לבוא לשוחח עם החיילים שלו. ובתוך השיח כל אחד שיתף איפה מהרגשות, התחושות שלו, עמד שם קצין דרוזי, שהוא היה אצלנו בבית. והוא אמר לי, אתם בני אלוהים. אמר, אני יודע מה זה אדמה. איך שאתם התנהגתם, אין דברים כאלה. לא עלה על דעתנו לרגע אחד, ואני מאלה שתמך בחסימת כבישים, לרגע אחד להרים יד על יהודי, וכציבור, לא כפרטים, יכול להיות שפרטים תמיד יש בשוליים משוגעים שצריך לטפל בהם, כמו שמטפלים בכל מדינה מתוקנת, אבל כחברה, כציבור, עמדנו במבחן. לא הייתה מלחמת אחים, ואם אני יודע את זה מתוכניות וטולים של הצבא, שהיה מחשבה על דיבור של 200 הרוגים, לא היה אחד, ברוך השם, ואמר, אז לכן לא תהיה מלחמת אחים. בהקשר של האחריות שלנו לשסע, אבל ודאי שיש לנו גם אחריות. דיבור מתלהם, וזה בעיקר מגיע משם, מדיבור מתלהם, פחות ממעשים, כי בפועל, כמו שתיארו פה על קבוצות שיח, כשאתה מגיע לקבוצות שיח, אתה פתאום מבין שדברים אחרים. אבל דיבור מתלהם וקטלוג
ופסילה שגורמת לכיתוב, לא שאין לנו אחריות, ברור שלכולם יש אחריות, גם לי אישית יש אחריות, בחלקת אלוקים הקטנה שלי, ודאי שיש גם לי אחריות, אבל בגדול אני חושב שאנחנו כציבור, כחברה, יש לנו גם תחושת אחריות שלא יהיה פילוג. טוב, באמת שאלה קשוחה, כי אם היית שואל אותי על הזרם שלו, אז היה לי הרבה יותר קל לענות. אבל, אבל הזרם שלי זו שאלה קשה, בגלל שבתודעה הבסיסית והמוצהרת גם, בעצם הזרם שלי בציונות הדתית, משהו עשה לאורך כל אירועי הרפורמה, זה פחות או יותר, רק לצעוק העיקר האחדות. כלומר, האמירה הייתה, תעשו רפורמה, אל תעשו רפורמה, תעשו, העיקר שיהיה בהסכמה, העיקר שיהיה באחדות, העיקר שלא יהיה מלחמת אחים, וכן הלאה, זו הייתה האמירה שלי באופן אישי, ואני לא לבד. כלומר, זה הציונות הדתית שאיננה תומכת ברפורמה, בקואליציה, במפלגת הציונות הדתית וכן הלאה, זו, אני חושב, הייתה אמירה מאוד מרכזית שלה. ולכן התשובה הפשוטה יותר היא שאנחנו ציבור שתורם לאחדות ולא לפילוג. אני חושב שיותר ויותר יש סימני שאלה על השאלה הזאת. כלומר, האם יכול להיות שבדרך הזאת אל האחדות היינו מוכנים לזרוק מתחת לאוטובוס רצונות של ציבורים אחרים, רצונות של ציבורים שהם חלק ממפלגת הציונות הדתית, או איך, לא יודע איך לקרוא כבר למגזר, לחלק הזה במגזר, והמילה אחדות לפעמים, לפעמים יכולה הייתה לחסות על כל מיני דברים שלא נכנסים אל המעגל הזה, אבל כמכלול אני חושב שפעלו נכון. אני חושב... מה? אני חושב שהצורך, והייתי בבית הנשיא עם הרב נועם, והצורך הזה של הכאב מול בגץ והמערכת המשפטית וכל הדברים האלה, זה משהו שלא מספיק נתתי לו מקום, שלא מספיק האמנתי בכנות שלו, אני עכשיו קורא לראשונה את הספר של אבישי בן חיים על ישראל השנייה, אני לא מסכים עם חלק גדול ממה שכתוב שם, אבל אני כן שואל את עצמי, יותר שם יותר סימני שאלה, האם יכול להיות שקצת התעלמנו מהקשיים והצרכים, ואיכשהו היה קל לנו להקריב את המחירים שהרפורמה המשפטית באה לזעוק אותם. מעניין. אני בהקשר מה שאתה אומר, רב סתיו, אני מאוד מתחבר למה שעלה פה ביניכם, תזכרו את השמות? מורן ותומר. בין הציטוט שלך למחלוקת לבין הנגיעה בכאב. אני מאמין בשיח שנוגע בדברים הכואבים, ואחדות זה לא סלוגן כמו שתיארת של בוא נעשה אחדות. אני בעד לגעת בכאב ולהתווכח עם כל הצדדים הכי קיצוניים, ואחדות כוללת גם ציבור החרדי בהקשר של הרחב והערבי, גם עם הערבי, כן. ולא, באמת, עם ערבי שמכיר בקיום המדינה היהודית, כן, ודאי. ולכן בלתרום לאחדות, זה לא רק לקרוא לאחדות, זה להיות מוכן לנהל ויכוח סוער, תקיף, ואפילו להתפוצץ. אני חושב שאתה דורש בעקבות המחיר או הכאב, מה שעברת בגוש קטיף, אני חושב שאתה קצת בא לפרוע את החשבון מחלקים מסוימים בחברה הישראלית. כלומר, אנחנו הצלחנו לסבול את זה ולא התפוצצנו עליכם, והיה נורא כואב ובכינו וכאלה, אבל לא שברנו את הכלים. ולכן, מבחינתי זה מחיר נסבל, שמישהו דורס אותך, אז עכשיו אנחנו קצת נדרוס אתכם ולא נעשה, לא נוותר על שום דבר בשם האחדות או משהו כזה, כן, אנחנו נלך עד הסוף עם האמת שלנו, נדרוס אתכם ותתמודדו קצת, גם אנחנו התמודדנו. לא, אתה יודע מה, אתה שואל, אני אגיד לקח, יש לי לקח מהמהלך של הרפורמה. שינויים חברתיים, הם תמיד צריכים להיות תהליך. למה? כי אני מאמין מאוד בחוכמת ההמון.
תמיד אני מגיע עם תפיסה קיצונית, כשהיא הולכת ומתפשטת בחברה, היא מקבלת את הליטוש שלה. את הליטוש שלה. ופה הלכו עם הכל ביחד, וברור שיש כשלים בכל תוכנית שהיא, ולכן השיח, אתה צודק, ואני דורש מצד אחד לא למלחמת אחים בכל מחיר, נכון? מצד שני אני דורש מעצמי וגם מאחרים, זה לא אומר שאתה תלך על זה שלא הולכים למלחמת אחים לכל מחיר, לעשות מה שאתה רוצה. אני חושב שהשאלה היא, בתור מי שמצביע לנבחרי ציבור, בסוף מה סדר העדיפויות שלך? כלומר, האם אתה תשב להם ליד הבית ולא תיתן להם לעשות פעולות שדורסות את החברה הישראלית, זה משהו שמבחינתך הוא בכל מחיר, הוא עיקרון על, או שאתה תגיד את זה, עכשיו תגיד, ואני מאמין לחלוטין בכנות של האמירה, שבאמת אולי היה אפשר לעשות את זה יותר יפה, וכדומה, פעם באה תעשו את זה לאט לאט, חוק, לא להכריז ביחד על רפורמה שלמה שכולם שואלים זה אסטרטגיה? לא, אני שואל עד כמה זה קריטי לך, עד כמה זה הדבר שמבחינתך, מי שהובילו רפורמה שקראה את החברה הישראלית בגלל שהיא נעשתה בצורה הפתאומית הזאת וכדומה, האם אותם, זה משהו שצריך להדיח אותם? אני לא בוחר אותם. קשה לי לענות על זה מסיבה אחת, כי זה חוכמת הדיעבד. אני באותו שלב, כן, לפני 7 באוקטובר, אני הייתי במקום שלא צריך לי לוותר ולהעביר, כי אנחנו, כי יש לנו את הזכות, וגם היה לי איזו אמונה כזאת, ואתה זוכר, דיברנו על זה ש... כשיעברו החוקים ויראו שהעולם לא משתנה, לא קרה פה שום דבר, אז זה יירגע. זה מה שחשבתי אז, ולכן קשה לי לבקר את מי שהלך מלכתחילה בתפיסה הזאת, גם אני חשבתי כך. היום בחוכמת הדיעבד, אני אומר, זה טעות, כי חברה לא מנהלים ככה. חברה זה דבר מאוד רחב, וזה הכי נכון, היא מלטשת, אתה מקבל את הביקורת מפה, ופתאום אתה עורך הדברים מתקבלים, אתה עושה את זה, זה כך נכון לנהל דברים, בתהליכיות, מביא לשיח ולא בבומבסטיות, כי ככה גם אני אשתנה. ברור שאני לא יכולתי בשלב הזה של הרפורמה להשתכנע למה צודקים כל מתנגדי הרפורמה בדברים שלהם, אבל כשעושים תהליך מדורג אז אני יכול לשמוע, אני פתוח להקשיב, אני לא מרגיש מאוים, הם לא מרגישים מאוימים, אף אחד לא מרגיש, אפשר לנהל, אין כמו חוכמת ההמון. אנחנו לקראת סיום, אבל כן בקצרה, שאלה שכן נגענו בה, ואולי זה מתחבר מה שאמרת עכשיו, מה קרה בשנה או בחצי שנה, או אמרת שלפני השביעי באוקטובר, ושעכשיו אתה רואה את זה אחרת. אני לא יודע אם זה קשור השביעי באוקטובר, אבל איפה קרה השינוי, מה אפשר את זה, מה גרם לו? וואו, טוב, אני אנסה להתנתק קצת מהחוויה ממש ממש אישית, כי אנחנו כולנו פה חווים את ה... מהוראות בצורה מאוד אישית, כי איבדנו חברים קרובים, ואני בישיבה עם מציאות של רוב התלמידים שלי בכלל לא נמצאים, נמצאים בשיא הקרבות, ואני לא ישן בלילות, אז מתנתק מזה, במה שאתה מדבר. קודם כל, היה שוב פעם איזה אוטופיה כזאת מאוד יפה, מבחינת האחדות, אם אנחנו מתקשים לזה שפתאום הרגשנו את הברית גורל ואת העם אחד, אבל זה חיפה על הוויכוחים שלא נעלמו. ועכשיו ברוך השם, זה חוזר. זה קצת כאילו מאיים, נכון? אנחנו חוזרים פתאום על השיח שלפני, כל מדברים על השיח שלפני, השיח שאחרי. אבל כי לא, בוא נתבגר. ונתבגר ונהיה מוכנים עכשיו, מתוך זה שהבנו שאנחנו לא יכולים להתווכח במלחמה. אנחנו לא יכולים להגיע למלחמת אחים. אנחנו מבינים שאנחנו פה בברית גורל לנצח. ושמחתי מאוד לשמוע את הדברים שאלה שאומרים, אנחנו לא, זה לא, אם אני מפסיד, אז אני שובר את הכלים, גם לא עוזב. אני הולך לחיות פה לדורות, לנצח כולנו, כל החלקים, וזה טוב שקיבלנו את זה בחזרה, אבל לא על חשבון הוויכוח. לא על חשבון הוויכוח, והוויכוח חוזר, וטוב שהוא חוזר, רק אני מקווה שאנחנו נלמד לעשות אותו נכון. אני מאמין שזה גם אפשרי, כי כמו שכולם מדברים, הוא תיאר את המילואים שלו, כשאתה פוגש את האנשים בלי הקליפות ואתה נלחם איתם ביחד, יש פה דור חדש שעל בשרו חווה את היחד הישראלי ואת היכולת ממילא לנהל ויכוחים
ביחד ובנוקבות, בלי לוותר על האחדות. אבל זה לא יהיה קל, זה יהיה עוד מורכב, ויהיה משברים, ויהיה לנו עוד, אני לא חושב שזה ניסיון לצייר איזה ציור אוטופי, לא, זה יהיה עוד הרבה מורכב, אני חושב אבל שכן, זה למדנו, של להגיע לקצה, אי אפשר. אני חושב שהקושי שלי, באופן אישי, עם התקופה הזאת, בהקשר החברתי כמובן, הן של השביעי באוקטובר והלאה, והן של הרפורמה, הוא המעבר של השיח, ושל עיקר העיסוק שלנו, בנושאים פוליטיים, ביטחוניים, מדיניים, ממשליים, כשהבשורה שאני חושב שהציונות הדתית באה לתת, היא בשורה רוחנית באופיה, היא בשורה של תורה, היא בשורה של הגות מורכבת, של פילוסופיה, של הלכה. זה המקום שבו עד לפני שנתיים, שם היה מרכז העיסוק, שמרכז השיח שלי באופן אישי, של הוויכוחים בינינו עד לפני שנתיים, עד לפני שלוש, היו בשאלה איך לומדים תנ"ך, ואיך פוסקים הלכה במציאות מודרנית, ואני חושב שמשהו בסחרור הזה, שהוביל אותנו לשאלות כמו מה עושים עם בגץ, ואיך מנהלים מלחמה, שאלות שהן לא היו מרכז ההוויה שלנו, יש בזה משהו שבעיניי הוא גם קצת טרגי, אנחנו לא תמיד יודעים גם לעשות את זה כמו שצריך, ואני מאוד מאוד מייחל לחזרה אל עיסוק ברוח, ולא רק בשאלות האקוטיות האלה, של איך קמים אחר בבוקר. אני חושב שזה גם ביטחון, אבל גם נושא של משפט, ודמוקרטיה, אני לא חושב שזה רק שאלות של איך לקום אחר בוקר, הן שאלות מהות. הן שאלות שהן הכלים לשאלות הפילוסופיות האלה. הן הכלים של איך מיישמים את כל מה התפיסה המורכבת הציונית הדתית בחיים הממשיים. איזה עולם משפט רואה הציונות הדתית כערך של תורה. איזה עולם, מה היחס הנכון לדמוקרטיה. ודמוקרטיה זה בדיוק מודרניה, כי דמוקרטיה היא משקפת את איפה הציבור נמצא. אני לא חושב שהיא למדה לייצר את בית המדרש הזה, וזה בדיוק הבעיה שלה. היא עובדת בשדה פוליטי בלי שהיא יצרה משנה רוחנית שתתמודד איתו. נראה לי פתחתם פה בסיס לבית מדרש, ומצוין, ותודה רבה. הסתיים הזמן, וממש תודה רבה. תודה רבה.